נגיד נעזוב אותו רגע, אז כן היו מצבים בחיים שלי שהרגשתי קרובה לשלמות, שהכל היה... חווית משהו מאוד קרוב לתחושה כן. של מושלם. כן, שגם יש קונפליקטים וגם דברים קשים וזה היו בסדר, אבל כי גם לא הרגשתי, לא היה לי רגש רע מהם. אז זה היה התנאי שלי. או היה לך רגש רע מאוד מצומצם. או היה לך כמעט בתת מודע אולי, ולא במודע. כן. אוקיי, זה לגבי תחושה של שאת אוהבת. גם הרגשת שאוהבים אותך? כן. אוקיי. אמא שלי אוהבת אותי. אבא שלי יותר. אם היית חובה שאוהבת אותך בשלמות, לא היית מחפשת שמישהו אחר אוהב אותך. איך יכול להיות אמא שלי אוהבת אותי ואבא שלי אוהבת אותי יותר? אוהבת אותי בשלמות אוהבת אותי יותר? מה, אני צריכה לעשות דבר עניינים? אז אבא שלי אוהבת אותי. את הבנת מה אמרתי? אין דבר כזה, הוא אוהב אותי בשלמות והוא אוהב אותי יותר. אין דבר כזה. אוקיי. לא, בשלמות הזאת, אבל אתה יודע... לא, את חובה, אוקיי, אוקיי. מדינה, אבל... אבל יש עומק לשלמות. אין עומק לשלמות, שלמות זה שלמות. או שהכוס מלאה או שהיא לא מלאה, אל צביך. כן, יש כוס מלאה... אין, אין, אין דבר כזה, אין דבר כזה. דבר תורים לא הגיוניים, אין דבר כזה. אין, לא מלא או לא מלא, אל צביך. אל צביך, נו. אוקיי, אז אני מחפשת משהו, אבל באמת זוגיות זה הדבר שהכי קרוב לזה. כי זה, אני חושבת, זה שם מספיק חזק בשביל לעבור אותנו מול החסרונות שכל אחד פחות לשעתיים עד שנתיים. ומה ההמשך? ומה המצב כרגע? כרגע... ולמה את לא הולכת להשיג את המקורי? כי אנחנו סבב. כי ברגע שאני כן, ואז בפרדוקס הזה גם שברגע שאני רוצה להגיע לשלמות, אז אין שלמות. לא, בוא נעשה את זה יותר פשוט. נגיד שאת אומרת, אני רוצה להרגיש שאני אוהבת את עצמי. בוא נסתפק בלאהוב את עצמך. עכשיו, אם את אומרת, מה אני צריכה לעשות כדי לאהוב את עצמי? פירושו להפסיק לרצות לנסות לאהוב את עצמך. לאהוב את עצמך פירושו גם שאני שונא את עצמי. בוא נצמצם. נגיד שאת אומרת, אני רוצה זוגיות, כי בזוגיות אני אוהבת את עצמי, ובזוגיות אוהבים אותי. בוא נדבר עלייך, נגיד, אוקיי? מסקנה, אם תצליחי לאהוב את עצמך בלי זוגיות, תוכלי להשתחרר מהרצון. לזוגיות. בסדר? נניח, נניח. עכשיו, בוא נבדוק מה את יכולה לעשות כדי לאהוב את עצמך בלי תנאים. עכשיו, כל, מה זאת אומרת לאהוב את עצמך בלי תנאים? פירושו, לאהוב את עצמי, גם אם אני לא אוהבת את עצמי. את מבינה את זה? תראי, מה זה לאהוב את עצמך בלי תנאים? פירושו, גם אם אני אשנא את עצמי, אני אמרוצה מזה. אני לא אנסה לשנות את עצמי. ואם תשנא את עצמך? רגע, את מסכימה איתי שיש אופציה שגם תשנא את עצמך? לא, אני לא אוהבת את עצמי, אם אני אוהבת את עצמי את בדיניים, אז לא, זה לא... את קיימת? כן. אוקיי. כקיימת. יש אופציה שתשנאי את עצמך, יש אופציה שתאהבי את עצמך, ויש אופציות באמצע, נכון? כן. את מבינה שכמנגנון, יש מנגנון, מבינה שהמנגנון מסוגל לאהוב את עצמו, לשנות עצמו, ובאמצע? מבינה? עכשיו, לאהוב את עצמך פירושו, לאהוב את זה, שיש אופציה שאני לא אוהב. רגע, את מבינה את זה? אין אופציה, אם את קיימת, אז יש גם אפשרות לאהוב, גם אפשרות לא לאהוב. אין מילות. אבל אם אני אוהבת את זה, אם אני אוהבת, אז אני לא אוהבת. אבל את צריכה לאהוב, למרות שזה משהו פה משהו שהוא לא נכון אפילו בניסוח. כי אם אתה שם לי את האהבה והשנאה, אז אני אומרת, אני אוהבת, את זה שאני אוהבת ולא אוהבת, למה אתה עוטף את זה באהבה? זה כבר לא אהבה בכלל, זה משהו אחר. להגיד אני אוהבת את זה שאני שונאת את עצמי, זה כבר לא מסתדר כל כך, כי זה כבר לא נקרא אהבה. זה אולי משהו אחר. בוא נקרא לזה להכיל. כן, בוא נקרא לזה להכיל. להכיל, אבל מה הבעיה? שאתה גם צריך לקבל את זה שלא מקבל את עצמך. אתה מבין? זה כל דבר, כל הגדרה שלא תיתן, היא לא נופלת על זה. כל מה שאני בא להגיד, בוא נגדיר, מה זה נקרא לאהוב את עצמך? לחשוב שאת מושלמת? לחשוב שאת מושלמת פירושו בלי לרצות לשנות, נכון? כן. את רוצה לאהוב את עצמך? עכשיו, רוצה לאהוב את עצמך בשלמות? כן, רוצה. או לשנות את עצמך, שאני אהיה משלמת. לא, רגע, חכי. אוקיי, את רוצה לאהוב את עצמך? לא, זה אותו דבר. את רוצה להגיע למצב שאת מקבלת את עצמך איך שאת? כן. הדבר הכי מהיר, הדרך הכי קצרה לעשות את זה, פשוט עכשיו. את נסי לשנות כלום. כי כל דבר שאת עכשיו תנסי לעשות כדי להגיע לזה, מה את בעצם אומרת? אני לא מקבלת את איך שאני עכשיו? מה הבנת? את הבנת את זה? כן. מה הבנת? שבשביל לאהוב את עצמי...
בוא נגדיר, מה זה נקרא להיות עצר בשלמות? אוקיי, מה זה? לא לרצות, לא לחשוב שאני צריכה להשתנות. זה חוזר הפרדוקס. אה? זה חוזר הפרדוקס. נכון, נכון. ולא לרצות לשנות את עצמי בכלל. ואז למעשה אני צריכה לאהוב את זה שאני רוצה לשנות עצמי, כי זה חלק מהמנגנון שלי. לא, זה לא בדיוק מה שאמרת, אבל זה סתם. נכון, זה היה שונה. נכון, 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 זאת אותו דבר אבל. יש פה בקיצור פרדוקס. יש פה פרדוקס. כן. שהדרך אל האוש, זה שאתה מחפש את האוש, זה לא מאושר. נכון, נכון, נכון. וגם אם אתה קצת לא מאושר, נניח שאתה קצת לא מאושר, כדי להגיד, כשאתה אומר אני רוצה להיות מאושר, מה אתה בעצם אומר? אתה בעצם מחדד את זה שאתה לא מאושר. אז איך אתה מספר את מאושר אם אתה כל הזמן מחדד את זה שאתה לא מאושר? ובגלל שאין לך פתרון מה את עושה, את מנסה למצוא חיקויים. נכון? והחיקויים הם חיקויים. נכון או לא נכון? מה את אומרת? מה עושים? עכשיו, יש פה בעיה יותר חמורה, כי לכאורה, וואלה, תודה רבה, הבנתי, אין איזה פתרון, הפסיקה לחפש להיות מאושרת, הפסיקה לחפש את השלמות וזהו, סגרנו אותנו, כי אין טעם לחפש. נו, אז תפסיקי לחפש. אומרת, לא, אני לא יכולה להפסיק לחפש. מבינה מה אני אומר? כן, למה אני יכולה להפסיק לחפש? כי את לא באמת, כי את לא בטוחה שאין אפשר. שהרגע שעכשיו, לגמרי מבינה שזה גם טוב וגם רע, שזה נגמר, ושהוא צרק אותי. ואני מבינה שאני צריכה להכיל את הרגש הזה עכשיו, כי אחר, אם לא היה את הרגש הזה עכשיו, גם ההתלהבות של הסיפור הבא לא תהיה קיימת. וכאילו, ואני מבינה שאני צריכה להיות נכונה להיות עם זה, כאילו, להיות עם זה עד הסוף. לא, אז למה את לא מצליחה? אז למה את לא מצליחה? יכול להיות שאני מצליחה. מצליחה? מה זה יכול להיות שאני מצליחה? אתה רעב? יכול להיות שאני רעב, אני לא יודע. מה אתה תחליט? יש לך כסף? יכול להיות, לא יודע. מה אתה תחליט? אתה רוצה או לא רוצה? מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? אז אני מצליחה. אה? זה כל מושלם? עכשיו תגידי, כן. כל מושלם זה איש ושלמותו. מדהים. ועוד 10 דקות, נעשה בהפסקה, תקטרי שרע לי. ככה זה עובד, לא? אני לא מקטרת שרע לי, את לא מקטרת. שם שוקי, באיזה חיוך רחב סיפרת שזרקו אותי. אתה מה הבא שאתה לקטר? כן, מה הבא שאתה לקטר? מה הבא שאתה לקטר? לא משנה, יש פה איזה משהו טריקי, אוקיי? אוקיי, מה אתה אומר עם כל המוח המתוחכם שלך? מה אתה אומר? אני אומר זה פונקציה רקורסיבית שאין דרך לצאת ממנה, זה מה שגורם לקריסה של המחשב, נכון? מה זה פונקציה רקורסיבית? זה מהלך, תהליך במחשב שפותר את עצמו במציאות עצמו. כאילו זה כמו, אתה המחשב עושה פעולה, ואז הוא משתמש באותה פונקציה של זה כדי לחשב את עצמו, אבל כדי שהמחשב לא ייתקע, צריך לפחות שיהיה בסוף איזה מקרה אחד שבו סיימנו. אבל פה אין מקרה אחד שבו סיימנו, כי בוא לא משנה איך תהיה את הגלגל, אתה ממשיך לנוץ בלו, עד שאתה בגלל. אתה מעמיס דבר כזה, שאתה מעמיס דבר. נכון, נכון. זה מכיס את ההתפצות. לא, וזה לא עוזר. לא, כי ריסטארט, מתי עוזר ריסטארט? אתה אומר שבפעם הבאה שאני מדליק את המחשב, הפונקציה זאת לא תרוץ. אבל אתה עושה את הריסטארט, אז פעם הבאה שאתה מדליק את המחשב, זה כמו וירוס. כל פעם שאתה מדליק את המחשב, יש את הווירוס, עושה לך לופ, מקורס את המחשב, זה. אני יכול לראות ריכוס הזה שקורות אצלי בחיים, כאילו לכל הזמן אומר, רגע, אני רוצה לקבל את כל מה שיש, אז אני לא עושה כלום, אני פסיבי לחלוטין. לקבל את כל מה שיש, לקבל גם את עכשיו. כן. ואז אני עוד פעם אומר, טוב, אז אני רוצה לשפר את עצמי כדי להגיע למקום שאני באמת מקבל את כל מה שיש. זאת אומרת שאני מקבל, זאת אומרת שאני לא מקבל את זה שאני לא מקבל. נכון. אז באמת אני חווה את הריכוס הזה, כאילו אני חווה את הבלגן הזה. בגלל זה אני כל הזמן, אני יום פסיבי, יום אקטיב, יום פסיבי, יום אקטיב. צריך לקבל את זה שאני מקבלת. אבל לא מצליח, את הסיסמאות האלה שצריך לקבל ולאהוב את מה שיהיה, שאנחנו כבר מכירים את הסיסמאות, הסיסמאות ידועות. תראו, הסיסמאות שצריך לאהוב את מה שיש ותאהב את זה שאתה לא אוהב, למרות שגם את זה לא כולם מכירים. יש כאלה שמצפים לאהוב, רק לאהוב. אבל מתקדמים, אומרים, טוב, אני אוהב את זה שאני לא אוהב. אבל לא מצליח לאהוב את זה שאני לא אוהב, לא מצליח. אז מה? אז מה עושים? אז מה עושים? נו, מה עושים? מה אליעד הסביר 1,000 פעמים? מה עושים שלא יודעים מה לעשות? נו, מה עושים? הכל. כלום.
אבל זה לא זה, ועזוב את הסיסמאות, תגיד לי משהו פרקטי לא יודע. אה? לא יודע. הנה יפה, תתחיל להגיד לא יודע. או, לא יודע, זה פתח שעכשיו אולי נסיע לך סיפור. לא יודע, פירושו, הרעיונות הקודמים שלי מתו. אני הסברתי אלף אלפי פעמים, שיש בעיה, תבדוק על איזה הנחות יסוד היא מבוססת, ואז אתה תגלה שאין בעיה. אתה לא תגלה פתרון, אתה תגלה שאין בעיה. הנושא פשוט. בן אדם בשכל שלו לא יכול לצאת מהפרדוקס הזה. אין אופציה שאתה אוהב את עצמך בשלמות, כי אם אתה אוהב את עצמך בשלמות, אז אתה לא אוהב את זה שאתה לא אוהב. וזה לופים כאלה שלא לא יוצאים מהם. אם אתה אומר, עכשיו, אבל הלב שלך לא נרגע. כי אתה מרגיש שמשהו פה חסר. אתה אומר, משהו פה אני מפספס. עכשיו, מה אתה מפספס? המנגנון שלך בראש, יש לו משהו שהוא מאוד בטוח בו, והוא שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. אני אומר את זה באופן כללי. המנגנון שלך פה, שלא, שלי, בטוח שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו, ובגלל שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו, לכן הוא בטוח שהוא לעולם לא הצליח לאהוב את עצמו. הוא אומר, כי אם אני אנסה לאהוב את עצמי שיש אהבה, אז אין אהבה לאין אהבה, אם אני אגיד שאני לא אוהב את עצמי. יש איזה פרדוקס שהוא עכשיו, אבל המנגנון עצמו לא באמת בטוח בעצמו. כי למרות שאתה בטוח שיש הבדל במה שישנו למה שאיננו, אף על פי כן, בתוכך המנגנון עצמו מבין שזה לא מחויב. הוא אומר, כן, אני חושב שאין הבדל במה שישנו למה שאיננו, אבל אולי אין הבדל. אולי אין הבדל. כי תבינו, כל המשחק של החיים, כל המשחק של הרגשות, של האהבה, של השנאה, הכל, הכל מבוסס על ההבדל בין מה שישנו למה שאיננו. כל הבדל מה שישנו. יש בזה יתרונות מסוימים, או אין בזה יתרונות מסוימים. זה הכל בסוף, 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 זה הכל יש, יש ואין. אם אתה לא מבדיל בין מה שישנו, יכול לסגור טיפה? אם בן אדם לא היה מבדיל בין מה שיש לבין מה שאין, זה מביא אותו לאיפוס רגשי. אני לא יכול לסנוע. איפוס רגשי. אתה לא יכול לאהוב ולא יכול לסנוע. קחי דוגמה. יש כיסא. כן. יש פיל? לא. זאת אומרת, יש כיסא, יש, פיל אין. לו יצויר שבראש שלך, אנחנו מוחקים לך את ה... את לא יודעת יותר לזהות אם יש או אין. תחשבי שאת בחדר, אומרים לך, יש פה פיל? לא יודעת. יש כיסא? לא יודעת. נכון? תחשבי שאת לא מבדילה בין יש כיסא, לבין הפיל, שמבחינתך הכיסא ישנו כמו שהפיל, והפיל ישנו כמו שהכיסא. אין, שנגמר אצלך הקטע של יש אין. את יותר לא מבדילה, אני לא יודעת, הוא אמר לי את זה או לא אמר לי את זה, לא יודעת. עכשיו אנחנו מדברים בסינית? לא, בעברית. בעברית, אה? לא. אני מדבר בשפה הסינית? לא, אני מדבר בעברית, נכון? עכשיו, תארי לעצמך שאת לא מבדילה בין השפות. מבחינתך, אם הוא דיבר בעברית, את מבינה? תקשיבי, אם אני אדבר בעברית, את מבינה? כי אני מדבר בסינית, את לא מבינה? עכשיו, תארי לעצמך שאת מגיעה למצב שאם אני מדבר בעברית ואם אני מדבר בסינית, את מבינה אותו דבר. מבינה ולא מבינה. זאת אומרת, אין אצלך הבדל כבר בין... יש...